אני רוצה להראות לכם איך הצלחתי כמה פעמים לאכול גויאבה רק עם הציפורן שלי. אתם רואים? יש לי ציפורן די ארוכה ואני משתמש בה בתור סכין. אז מה שאני עושה, אני פשוט מאוד מעביר חריץ בגויאבה, לאחר מכן אני פשוט לוחץ עליה, מה שמאפשר לה להיפתח, ואת כל הזרעים שיש לה במרכז אני פשוט מנקה אותם ככה. אני ממש מרגיש אותם עם הציפורניים. ניתן לראות שהצלחתי יפה. לאחר מכן אני יכול לעשות לו חריץ נוסף. או אפילו בלי חריץ, הוא פשוט נקרע. ולאכול רק את השכבה הדקה הזאת שיש פה עד הקליפה. בואו אני אראה לכם. זהו, זה הדרך שלי לאכול גויאבה בלי סכין. איזה כיף. משהו חשוב מאוד על גויאבות שצריך לדעת, חייבים להריח אותם. רק אם יש להם ריח נעים אז שווה לקנות אותם, אם לא ממש אבל נעים. אם יש להם ריח באמצע כזה אז עדיין לא תמיד שווה לקנות אותם. גויאבה זה רק לפי הריח. אם אהבתם תנו לייק, תירשמו לערוץ. אני אתחיל להראות איך אני אוכל את הפירות כמו האדם הראשון, בלי סכין, פשוט מאוד עם הציפורניים שלנו. תראו כמה חשוב. בשאר האצבעות אני לא מקפיד שהם יהיו ארוכים, אתם יכולים לראות שזה לא כל כך ארוך, אבל בגודל אני מאפשר לו להיות קצת יותר ארוך כי זה ממש שימושי. כמו האדם הראשון, תחשבו איך האדם הראשון היה אמור לאכול. יאללה ביי.